Jerusalem is one of the most sacred cities in the world. It is the cradle of the Jewish, Christian, and Muslim religions. Less than 1 kilometer from the Wailing Wall, the Temple Mount, and the Via Dolorosa lies the Arab neighborhood of Silwan. In today's story, we will see how life in such proximity to some of civilization's most sacred places can become a nightmare to its residents. This is Fakhri Abu Diab giving us a tour in his neighbor's house. זה כאן היה חדר שינה שלהם. שם המטבח, שם הסלון, חדר של הבנות. אפילו הנעליים של הבת הקטנה לא נתנו לנו להוציא אותה. זרקו אותה בת 3-4 שנים שראיתי אותה, משהו כאב לי הלב. Fakhri's house is the next in line to be demolished. כאן זה הבית שלי, זה החיים שלי. כאן היה לי גן ממש יפה, הייתי מביא גם את המים מהמעיין, עושה כאן בריכה, מטבל כאן היה לי מלפפונים, היה לי הכל, הייתי אני ואשתי, כל עץ כאן אני נטעתי בידיים שלי. איך ששלחו לי כאן צו הריסה, הזנחתי את הכל. מתי יכולים לבוא להרוס לך? הם יכולים לבוא בכל רגע. The reason for the demolitions dates 3,000 years ago. Up the street from Fakhri's house is the archaeological site City of David. It is a beautiful place that explores ancient Jerusalem and dates back over 3,000 years ago. Archaeologists believe it was once home to King David, the father of King Solomon, who built the first temple. It is one of the most popular and most visited sites in Jerusalem. In 2005, a plan to expand the site and include a piece of land called the Orchard, in which it is believed that King David used to stroll in, was approved. The plan did not bring into consideration the fact that the place called the Orchard is also the home of about 100 of Silwan's families. אוקיי, הם אומרים שעיר דוד זה מלך דוד שהיה כאן, או מדינת היהודים שלפני 2,000-3,000 שנה שהקימו אותה כאן, אז אני אומר, אז מה? אם היה מישהו חשוב ליהודים גר כאן, אז בגלל זה הם צריכים לקחת את האדמות ואת הבתים ולהרוס את החיים ולהעיף אותי? מי יותר חשוב? הבן אדם, המשפחות שחיים עכשיו הם הרבה יותר חשובים מההיסטוריה, שהבן אדם יותר חשוב מהאבן. אם מישהו רוצה באמת לכבס את ההיסטוריה, הוא צריך לשתף את האנשים, שהם גם חלק מההיסטוריה. אני כאן דוקטורט, אני לפחות זוכר, לפי השמות, יותר מ-12 שם של אבות אבות של אבא שלי וגם סבתות שלי. אז כאן אני נולדתי, בחדר הזה נולדתי. וכאן היה עץ תאנה, כן, על יד הדלת. אמא שלי ממש הייתה על יד התאנה, אחר כך היה לה צירים, נכנסה כאן ילדה אותי. ואת זה רציתי שזה החדר שלי, ואני לעולם לא יעזוב את החדר שלי, שממש ריח של אמא שלי כאן. כל אחד מאלו מחכה ליום שהוא יהיה ברחוב ויזרק, כולם מחכים. כולם קיבלו צווי הריסה וכולם יש להם צווים גם גירוש מכאן כאלה. אז יבוא יום כל הילדים שאתם רואים אותם כאן לא ישחקו כאן, לא יהיו כאן, אלא אין להם מקום אחר ויהיו ברחוב. אבל תגיד לי, אם היה פה לא דוד המלך, היה מוחמד. אף אחד בעולם לא חשוב מהאנשים, מהמשפחות. אף אחד לא יותר חשוב מהילדים שלי. מה פתאום, הם הדתות, האנשים שבאו בדת, בדברים טובים, הם אף פעם לא יבואו לדברים רעים. אף אחד לא יסכים שהאנושות, האנשים, המשפחות יסבלו. אז לא הייתי מסכים, ואף אחד לא היה מסכים, ואף אחד לא היה אומר את זה. אני בטוח שלא היה מסכים, לא מוחמד, ולא דוד, ולא שלמה, ולא אברהם, ולא אף אחד. כולם אלו באו שהם יעזרו לי, שאלה חיים טובים, בחיים האלו ובחיים הבא, אלה שמאמינים בחיים הבא. Not all archaeologists believe that the residents of the orchard should be evicted.
עכשיו, הסיפור של הבוסתן הוא מאוד מעניין, כי בעצם גם אם אנחנו יודעים שהאתר הארכיאולוגי נמצא פה, השכונה שנקראת אל-בוסתן, היא בעצם נמצאת מחוץ לאתר הארכיאולוגי עיר דוד. זאת אומרת, אין ארכיאולוג, ואפילו רשות העתיקות בצורה מאוד ברורה אומרת, הממצא הארכיאולוגי מרוכז באזור שאנחנו נמצאים בו, הוא לא מרוכז באזור של אל-בוסתן. אין שם ציפייה למצוא ממצא ארכיאולוגי, ואין שם אפילו ציפייה לעשות חפירות ארכיאולוגיות. התוכנית שמדברים עליה בבוסתן זה לנטוע גן עצים במקום הבתים. עכשיו, כל הבתים פה מסביב יש להם צו הריסה? כל הבתים. According to the Israeli law, most of the houses in Silwan were illegally built. Since the 67 war, in which Israel occupied this land, hardly any Arabs were granted permission to build new homes or expand their current homes. Sometimes, even houses that were clearly built prior to 67 are declared illegal. אם תסתכל שם, אתה רואה את הבית ממש ממול את האבן? כן. זה לא צריך בן אדם מקצועי שידע שזה לפחות 100 שנה. In recent years, Jewish settlers started moving into the neighborhood, causing a lot of friction within Silwan. אתה רואה את הבית של המתנחלים שם? לא. הנה, לפני שנתיים נבנה. בנו אותו בלי רישיון, בלי היתר, בלי כלום, אבל שהוא יהודי, שהוא מתנחל, זה מותר לו. The people of Silwan believe that the plan to expand the archaeological site is just an excuse to kick them out of their homes and make room for more Jewish settlers to move in. אני לא מאמין בזה. לא מאמין שהסיפור האמיתי זה לא העניין שלא מלך הדוד ולא כלום. הסיפור האמיתי שהם להשתלט על כל האדמות ולהעיף אותנו מכאן. ואם לא היה מלך דוד, היו מביאים מישהו אחר. היו אומרים יעקב ושלמה, לא יודע, היו אומרים שם אחר. וכל זה תירוץ להרוס לי את הבית ולהשתלט לי על האדמות. I was curious to see where Fakhri's neighbor, whose house was demolished, lives now. אני גר בבית נורמלי, מטבח בינתיים, חדר שינה, שירותים, סלון, גינה. אחר כך אני אעבור לגור בדבר כזה. ברוח זה יעוף, בגשם בטח הכל ירד. עיריית ירושלים רוצה, או המדינה הזאת רוצה שאני אגיע לכאן, אבל אני אעדיף למות תוך הבית, ובתחת להריסות של הבית, ולא להגיע למצב כזה. שבסופו של דבר ככה אני אמות מכאב, מכעס, אני אתפוצץ. אז אני לא יכול לחיות דבר כזה. כשעושים את הבית אצלי, אז החיים שלי נעצרים. אז שנעצרו את החיים, אז שנמות הרבה יותר טוב לשאר בלי בית, בלי כבוד, בלי... איי...